קהל קדוש ונכבד, אנחנו נראה בעזרת השם היום כרגלנו דברים הקשורים לכשרות. אנחנו נדבר, קיבלנו שמן זית ללא כשרות, האם אפשר לאכול אותו? זה יהיה הכותרת, ולאחר מכן נראה כמה שאלות שנשאלנו במשך השבוע. ידוע שברוך השם ארץ ישראל, תודה רבה, משופעת בזיתים. ידוע שכל מקום שהשמן מצוי, הגמרא אומרת, החוכמה מצויה, השתבח שמו. זה השמן זית. עכשיו זה זמן שמסיקת זיתים, זמן שכובשים את הזיתים, זמן של עשיית בתי הבד, עושים ממנו את השמן, ונשאלנו ברוך השם המון המון גם השבוע. כבוד הרב, קיבלנו שמן מערבי, מדרוזי, כפר בית ג'ת בצפון, האם, של דרוזים, האם אנחנו יכולים לשתות את השמן? אחד אומר לי, הוא היה נוכח בקטישת שמן הזית. השני אומר שהוא קיבל ג'ריקן מהעובד המוסלמי, וכן על זה הדרך, השאלות נשאלות. אתמול הייתי ברמלה, אנשים שם מלא שואלים על הנושא של השמן. חברים, בואו נעשה רגע סדר. נכון, שמן זית זה מאוד בריא, מונע מחלות לב, כלי הדם, טרשת עורקים, מונע הזדקנות, זה ידוע שזה מצוין. פעם בעבר היו מושכים אנשים את עצמם עם שמן זית. שחים את הגוף עם שמן זית, עד כדי כך. שמן זית הוא מאוד בריא. השתבח שמו ארץ ישראל, יש את ספרד בארץ ישראל. נכון, הנה, רואים שמשכו אותך, נכון? משכו אותך, נמשכת אשריך, השתבח שמו. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. יש כאלה מורחים אותם בשמן צמחי. רבותיי, יש מספר בעיות שאנחנו צריכים לדבר עליהן, בראש ובראשונה, נושא של אורלה, בשנייה, נושא של תרומות ומעשרות, בשלישית, זיופים. ובזיופים יש לי בעיה שמוסיפים חומר שנקרא מולסיפייר, שהוא יש בו מן החי. ואנחנו נסביר דבר דבר. קיבלתי שמן זית מחבר יהודי, ללא שום תוספים. האם אני יכול לשתות את השמן זית? ואני לא מדבר על הדלקת נרות חנוכה. א', מים אורלה. זיתים מזן ברנע. זיתים סורים. הרבה פעמים יוצאים בתוך ג' שנים. מה תגיד? הולכים אחר הרוב. רוב פירות לא אורלה, כמו שחכם עובדיה אומר. זה לא מדויק פה. למה לא? כי הוא לוקח את זה מהמקום קבוע, מהחצר שלו, מהזיתים שגדלים אצלו בחצר. ממילא, כל קבוע כמחצה על מחצה, אני לא יכול להגיד אני הולך אחרוב. אומר מרן השולחן ערוך, ספק אורלה בארץ ישראל אסור. אז מה קורה פה? מה כתוב פה? האם אני יכול לסמוך על זה או לא? זה בעיה ראשונה. בעיה שנייה, גם הזית מתלה. נעזוב את התולעים. אני אגיד לך למה, כי זה עובר סינון. מה קורה לגבי תרומות ומעשרות? יהודי שבא והביא לי שמן זית, חברים, מי הפריש מזה תרומות ומעשרות? אז אתה צריך להפריש. מעשר שני או מעשר עני? מתי הזיתים הבשילו? השנה אנחנו בעני, אבל אם הם הבשילו כבר בשני, הולכים אחר חנתה. חנתה שלהם זה מעשר שני. צריך לדעת להפריש תרומות ומעשרות, כדת וכדין, איך מחללים, מה עושים. זה לא ככה צ'לבלה. דעת. לקחנו שמן זית מגוי, קיבלנו השמן זית הזה, אין לי בעיה של תרומות ומעשרות כי גוי פטור, יש לי בעיה של אורלה, ונניח ופתרנו את הבעיה של אורלה, לא יודע איך, היינו שם, ראינו עצים שמזמן אברהם אבינו, בסדר, אבל יש היום השמן זית, רבי אליהו, השם ישמור אותך, השמן זית שכתוב עליו קטית מעולה. זה הכי טוב, כבישה קרה, שמן שמופק הראשון מהטיפות שיוצאים מהזיתים, זה יקר מאוד,
זה הכי הכי טוב. איך מוציאים את השמן? כל מיני יש להם אמצעים מכניים, צנטריפוגות, כל מיני כאלה, שזה לא עובר שום טיפולים, שום דבר, רק שטיפה, גריסה, הפרדה וסינון, זהו. איך אני יכול לדעת שבאמת זה שמן זית קטית מעולה? תסתכלו על החומציות שלו. 0.8 פחות מאחוז חומציות, זה הכי משובח. כמה שהולך ועולה, יש גם 0.5 פחות חצי אחוז. אבל כמה שזה הולך ועולה, אל תיגע. עכשיו, יש שמן זית קטית משובח, זה כבישה קרה, אבל הרמת חומציות שלו כבר 1.5, 2 אחוז, כן. כן, כן, אם הם כותבים הם חייבים. יש הכי טוב לקנות שמן זית עם תו תקן. תו תקן, אתה בכלל מכוסה. עכשיו, מה שיש לך שמן זית קטית, מזוקח, קטית רגיל, שמן מזוקח, כתוב עליו לאכילה, מוכרים אותו ב6 שקלים ברמי לוי, אל תיגע בזה. לשמן זית להדליק נרות אין לי בעיה שתדליק. אבל למה אל תיגע בזה? שם רמת החומציות, זה, הרי אחרי שהוציאו את השמן מהזיתים, לוקחים את כל הגפת. אתם יודעים מה זה גפת? אחרי כל הגרעינים, כל הפסולת, מחממים אותו וגם מוציאים ממנו בכוח עוד שמן, זה על הפנים. עכשיו הערבי, בוא נחזור לערבי, קיבלנו גלון. השנייה אחת, השמן היקר זה השמן זית קטית מעולה כבישה קרה, הוא מאוד יקר. מה עושים עם מחשמם? ימינם ימין שקר. הם מכניסים לך בפנים, כמו שהוא אומר, שמן סויה, שמן מזוקח, שמן אחי, למאור, שמים לך בפנים, שמים לך, ואז מוסיפים אמולסיפייר, זה חומר שכבודו לא ידע בשכבה ובקומה, אתה לא יודע כלום, ואתה בטוח שקנית משהו, אתה מריח את זה, ריח של זית, הם שמים לך תמציות ריח של זית, צבע, שלא תבחין בצבע, אתה לא יודע כלום. המון המון זיופים בשמן זית. ולכן, חברים, אם היית נוכח בבית הבד, אם ראית את הכבישה, כמו רבליה רוצה לעשות לנו טיול, בטיול נעצור בעזרת השם בצפון, כן? תרגישו שאתם באוטובוס. אנחנו נעצור ליד בית בד, שמה, ותראו איך עושים את זה. זה בסדר. עכשיו קורונה, חכה אחרי הקורונה. רב אליהו, נכון? ניקח אותם, נראה להם איך עושים שמן זית. טוב. ודאי, על הדרך. חברים, אז אני אומר שוב, ברגע, האם צריך לקנות שמן זית בכשרות טובה? כן. השמן זית מגיע או מספרד או מיוון או מאיטליה, וכמובן ארץ ישראל, צריך שיהיה מופיע כשרות טובה, אם זה לאכילה ולמה, היות א' שלא עבדו בשבת, זה פחות בעיה, הבעיה היא שלא הוסיפו חומרים שאתה לא שם לב לדבר הזה, אם זה תו תקן, אין מצב, אתה יכול להיות רגוע ומצוין. עכשיו, גם הבעיה של אורלה, הבעיה של תרומות ומעשרות, לקנות שמן זית בכשרות טובה. שאלה אותי איזה גברת מאפולה, היא אומרת, אני שומעת את השיעורים שלך, נו, אבל כבודו אומר כשרות טובה. מה זה כשרות טובה? או כבודו אומר בן תורה יחמיר. מה זה בן תורה? אני מקפידה. מה זה בן תורה? אם זה אסור, זה אסור. היא צודקת, אז הבטחתי לעצמי לא להגיד בן תורה, להגיד מי שמקפיד על כשרות. אבל לגבי כשרות טובה, אני מתכוון כמו עדה חרדית, לנדה, כשרויות שיש לנו, שאנחנו מכירים אותן, כשרויות טובות, לקנות אותן. אבל יש כאלה כשרויות שהם רצים ושמים את החותמת שלהם, למי החותמת והפתילים, לכן צריך זהירות. עכשיו, שלא יהיה לנו חשש, לא אורלה, לא תרומות ומעשרות, לא צבעי מאכל, לא חומרים כאלה ואחרים, זה מצוין. השולחן ערוך פוסק, מותר לקנות שמן זית מגויים. אומר הכף החיים, אבל אם יש לך חשש איסור,
סליחה, יש לך חשש שמה הוסיפו בשמן זית דברים אחרים, זה אסור. אה? זה היה בזמנה. מה נענה הבטרי? היום בימינו הרבה הרבה יותר גרוע. היום, תראה, על שלושה דברים העולם עומד, על דבר אחד הוא זז. כן, בכל אופן, חברים, אני חוזר, לגבי להדליק נרות שמן זית בחנוכיה, אין לי בעיה. שמן זית של אורלה, זה בעיה להדליק איתו נרות חנוכה, זה אסור. אבל שמן מגולה, היה כל הלילה, הדלקנו נרות חנוכה, שכחנו את הבקבוק פתוח. עבר עליו גילוי כל הלילה, מותר להשתמש? כן, נחש לא שותה, רק במים, יין וחלב, לא משמן, אין לנו בעיה בדבר הזה. אתה יכול לשתות? יכול להטיל הרס. לא יודע. לא יודע. צריך לדעת שתרומות ומעשרות, פה זה דאורייתא, ראשית דגניך, תירושך ויצהריך. מה זה יצהריך? שמן! שמן זה זית, זה דאורייתא. חברים, תבדקו, כמו שאמרנו, ברגע שהמחיר נמוך זה מעורר חשד, אבל מחירים נמוכים, שמן זית אמיתי אמיתי הוא יקר מאוד. גברת ששאלה, היא אומרת שהעובד של בעלה לא מוכר בכלל את זה, יש לו בית בת בוטיק שהוא עושה לעצמו, והאם אפשר לקחת ממנו? כן. למה כן? כי הוא לא יזייף, הוא לא מוכר, אין לו אינטרס, זה כן מותר. אבל ברגע שאתה מוכר, פה שייך זיופים ורמאויות וצריך להיזהר. מי הכשרות שלו? זה יקר כי זה קבר רחל. אם יש עליו כשרות בדץ, מצוין, מה הבעיה? לא, כבישה קרה זה בריא, אבל אם יש לי בדץ, עדה חרדית, על כבישה לא קרה. אז אין בעיה, תיקח. אני מדבר מבחינת בריאות. כבישה קרה, זה הכבישה היקרה. ודאי, זה בסדר. חזק וברוך. טוב. בואו נדבר מעט על שאלות שנשאלנו השבוע. יש הרבה יהודים טובים שיש להם חצר, השתבח שמו, ובחצר הם קונים טבון. טבון. בנוי. בנוי עם אבנים, ואז הם שואלים האם הם יכולים להשתמש את זה גם לבשר וגם לחלב. נשאלתי פה בירושלים, וגם אתמול ברמלה, יש שם הרבה בוכרים. יש להם בצק שנקרא אוסבוג'ה, לא יודע, גושגוז'ה, ושמים בפנים בשר. והם שואלים האם התנור נהיה בשרי. קודם כל, גם אם התנור בשרי, לאחר מכן רוצים לשים משהו פרווה, זה פרווה! אבל זה אבנים. אין בעיה. לא, אבל הם רוצים אחר כך לעשות חלה. זה אבנים. אין לי שום בעיה. אבנים, אבנים שחקו מים, אין לי בעיה. ברגע שהשתמשנו לחם עם בשר, או מאכלי בשר, כמו תנור, ועכשיו אני רוצה לעשות דבר פרווה, אני מדליק את התנור 5-10 דקות, מבעיר אותו, הוא מגיע ל-400 מעלות, אין לי שום בעיה, פרווה הוא פרווה, זה נת ברנת ואין שום בעיה. חלבי, על זה אני חותר. חלבי, לא, לא, אש, אש, גז. איך אנחנו משתמשים בחלבי? את האבנים לכאורה להחליף. מה תגידו? לא, אני אדליק את התנור על פול 400 מעלות. האבנים לא אבנים אמיתיות. מרן פוסק שמועיל לעשות הכשרה לאבנים, אבל פה אבנים לא אמיתיות 100%, ולכן מעצתי לקחת אבן שעליה יהיה מונחים, עליו יהיו מונחים המאכלים החלביים, או פלטה ממתכת, מנרוסטה על גבי האבנים, כל פעם שאתה משתמש חלבי, תשתמש בפלטה. אבל הם, הבוכרים שאלו, אומרים, לא, כבוד הרב, מה לא? הם אומרים שאת הבצק, הברבוז'ה הזה, שמים, בשבוז'ה, שמים אותו בצד. בצד של התנור, מדביקים אותו על ה... מדביקים אותו לדופן.
גיאה דופן עקומה, אה? כמו לאפה. יש תנור. רגע, אז אם ידביקו אותו על הדופן, מה יעזור לשים פס מתכת, אבן, זה לא יעזור? אמרתי להם, אתם רוצים להשתמש בו חלבי, רבע שעה על חום הכי גבוה. אנשים מאוד טובים הבוחרים, שדיברתי על בדיקת אורז, וואי, תפסו את הראש שלהם. לא ידענו שצריך לבדוק אורז. הם אוכלים המון אורז, עם בשר, לא יודע מה, אוכלים המון אורז, והם לא ידעו. הם אומרים, לא, חשבנו שהם מסתכלים עליו ככה מלמעלה, אחד למעלה ושבע למטה, וזהו. אם לא משתמשים בסקים, פעם ראית בוחרי קונה סקית אורז? קונה סק! סקיות של 25 קילו, מינימום. קילו זה לועג לרש. לועג לרש. של קילו, גם אם אתה שואל קילו, 1 קילוגרם סוגת, אני הקטן, בדקתי ומצאתי לפני כחודש ימים. ודאי. מצאתי תולעת. ברור. דומה לגרגיר אורז. רגע, שנייה, רק נסיים. כן. אחוות חלבי. מחמאה, חלבי, חלבי. אחרי זה אתה לא יכול להשתמש בו בשרי, צריך לעשות לו. פרווה אין בעיה, או פרווה או חלבי. כן, או פרווה או חלבי. או, וקום אין לנו בעיה, אבל האורז רבותיי צריך לבדוק. השבוע הייתי באיזו ישיבה בירושלים בשכונת הרנוף, הם באו לי, שאני אעשה סיור במטבח. אני אומר לכם, בישיבות חייבים, כמו שיש משגיח רוחני, חייבים משגיח במטבח. כל התבלינים בחוץ, חנוק, חמסין ג'אם. מה? זה חייב קירור. ואני אמרתי להם, יש לכם שולחן אור? העיקר הראש ישיבה אומר לי, תקשיב, אנחנו קונים בדת צדה חרדית, וזה עולה לי פי שניים. אמרתי לו, תקשיב, חבל על הכסף שלך. אתה אל תקנה בדת צדה חרדית בבקר, תקנה הרב שלום כהן, תקנה אתרה, תקנה מחפוד, את הכסף, היתרה, תקנה שולחן אור למטבח. מה זה שולחן אור? שולחן גדול עם אור שאפשר לראות. או יש מסננת לאורז, מיוחד לאורז חשמלי, בודק את האורז. מה שמשקל של אורז הוא מעביר, מה שלא מוריד אותו למטה. מדהים. כל החרקים נופלים. לכן אני אומר, נכון שבאחד קילוגרם לא מצוי, אבל כן שכיח, כן חובה לבדוק אורז. אני המלצתי גם להשרות במים פושרים לאחר הבדיקה. אני אומר שוב, בפרט נשים שהן כבר התחילו להתבגר, אנשים מתבגרים. האדם חושב שרק אשתו מתבגרת והוא לא, גם אתה מתבגר צדיק, וגם ברוך השם אשתך, ותשמח שאתם מתבגרים, אבל על משה רבנו כתוב לא כעתה אינו. לא כעתה אינו זה משה, מה אנחנו נענה? אנחנו אבו ארבע, אבו קסוקר. אנחנו חייבים לבדוק בצורה טובה. ולכן התנור הזה, מה שאמרנו להם, להפעיל אותו רבע שעה, חום הכי גבוה אחר הבבוז'ה הזה, ואז אתה יכול להשתמש בו לחלבי. לא, הם רוצים להדביק אותו על הדופן. הוא אמר הבוחרי, אמר שיעור הבא ברמלה אצלי בבית. אצלי בבית בחצר. השתבח שמו. אנשים טובים, אנשים טובים. מה? בשמחה רבה, תחכה לי על הגשר. טוב, רבותיי. איפה ברמלה? לא יודע איזה זו. אני יודע, את הרחוב, אבל זה לא משנה, שומעים אותנו טוב מה עכשיו. טוב, בכל אופן. אה? על מה כבודו מדבר? על האורז? אין לך נמי, נכון, נכון. בואו נתקדם. יפה, הלאה, הלאה, הלאה. רופא שיניים, יהודי הלך לרופא שיניים,
ועשו לו ניקוי שיניים, ויש ג'ל, ג'ל, הוא אומר, שמים לו ג'ל על השיניים, האם זה, האם זה בעיה של כשרות? מה שאני ביררתי, יש בג'לים האלה בעיות, אבל זה לא, זה כמו משחת שיניים שחכם בן ציון הקל בזה. שאלתי אותו, אמרתי לו, יש לך אפשרות אחרת? אמר לי, לא, אני כבר על הכיסא של הרופא שיניים, יכול להשתמש בג'ל של הרופא שיניים, אחר כך הוא פולט את הכל, מנקה את הפה, בצורה טובה, אפשר. אבל, אוקיי, זהו, בפסח, בפסח, אני עכשיו כותב ספר על זה בעזרת השם, בפסח להימנע מביקור ברופא שיניים. אני לא אומר, אחד שיש לו סתימה, קירה, זה משהו אחר. אבל, ניקויים, זה נקרא שיננית, יש שאלה בהלכה אם מותר לגבר ללכת לשיננית. מה פתאום? תלך לשינן. מה זה שיננית? שיננתם לבניך. הוא אומר שהוא מעדיף ללכת לשיננית, היא יותר יסודית, השתבח שמו. זה כמו ש... אני תמיד שנשים שואלות לגבי, הרבה נשים שואלות, תקשיבו צדיק, ללכת לרופא, אני אומר להם לא, לרופא, לרופאת שיניים, לא לרופא. היא אומרת לא, אבל הרופאים יותר עדינים, זה יצר הרע, עדין, עדין. יצר הרע אומר לך, אחד אומר לי הרב, אני, הוא ספר, היה אצלנו ברוך השם חבר בתשובה, ספר נשים. אמרתי, מה זה ספר נשים? מה זה נשים? אתה ספר או לא ספר? הוא אומר לי, תדע לך, רוב הנשים באות אליי. למה? זה השם ישמור. תדעו לכם, זה יצר הרע, בדיוק זה. בדיוק, בדיוק, פה הוא נמצא. לכן אישה אין לה שום היתר, גם אולטרסאונד. בדיקה, בהיריון בשעה טובה, אין לך שום היתר ללכת לרופא. אלא אם כן, לא עלינו, הריון מסובך, יש בעיה, רופא מומחה, לא דיברתי. אבל, לא! ברוך השם, היא מרגישה טוב, הכל בסדר, לכי לרופאת נשים, מי יתיר? את כל ההתקנים האלה של מניעת הריון אחרי תרב, לכי לרופאת נשים, מי יתיר לך? אני אומר שוב, אני יודע ששומעים אותנו וזה חשוב שישמעו אותנו. רב, מורה, רב, רופא. אין רופא, רופאת נשים. להכניס לאנשים את זה לראש, לא לרופא. הלאה. זה לגבי הנושא הזה של רופאי שיניים, כמו שאמרנו, בפסח בכלל להימנע, כמו שדיברנו. יש כאלה, היום פחות מצוי, על זה אני מדבר, לא, אין רופאת שיניים בדרך כלל, אבל אתה מדבר על רופאה רגילה. אם אדם לא עלינו מגיע לבית החולים, מגיע למיון, מי שעכשיו הצוות המטפלים בו, זה נקרא המשמרת של רופא. אתה יכול להגיד לה, לכי? מה, לך? אז תלך, תחכה עוד 10 שעות, עד משמרת הבא. זה ודאי שלא דיברנו. אבל, זה אין מה לעשות. אבל דבר, שאתה הולך, אתה מזמין, אתה משלם, תזמין לרופא. זה לא בושה, זה לא בושה. ואני אומר לכם, היו המון המון בעיות, זה לא המקום ולא הזמן, המון בעיות ששמעתי, השם מרחם. אסור. וגם אם אין ברירה, אז כמו שהוא אמר, שבעלה יתלווה אליה. לא, הוא עכשיו יושב בכולל. בכולל, אל תשב בכולל, תבוא איתה. אל תשב בכולל. ביטולה זהו קיומה. ביטולה זהו קיומה. אני אמרתי לכם, אני אולי סיפרתי את זה. פעם ישב אצלי בבית, נהג אגד. נהג אגד, אצלנו במבשרת. הוא עושה כל פעם, היה עושה קו בטלסטון. מטלסטון לירושלים, ואישה חרדית הייתה עולה קבוע בטלסטון. קבוע, והייתה יושבת מאחוריו אוטובוס כמעט ריק. והיו מדברים, בוקר טוב, שלום, הנשמע, נו, וזה, מחליפים מילים. הוא אומר, הייתי לוקח מהבית כמה הוגיות לאכול בדרך, הייתי אומר, רגע, אבל זאת מאחוריי שמגיעה קבוע, בשעה קבוע, בכל פעם, אני כבר אקח גם בשבילה, מה, אני אוכל לבד? היה אומר לה, את רוצה? בכבוד, שוקולד, תקחי גם את. כל דבר היה מכבד, אותה נוצר ביניהם קשר, שמשמור הגיעו לידי בר מינן גילוי עריות, ואחר מכן התגרשו, בכה, בכה. אמרתי לו, תקשיב, עכשיו לא יעזור לפקוד. שאלה היא אחת,
למה, אומר, יפה, ואמרתי לו, למה, מה היא מצאה בך? מכילה עם כל הכבוד, כן. מה היא מצאה בך? הוא אומר לי, היחס. יחס. היא אמרה לו, בעלי כולל בוקר, כולל נץ, כולל ערב, כולל לילה, כולל שישי, כולל שבת. השתבח הבורא. מה אתה רוצה? אדם שרעב בבית, אוכל בחוץ. אנשים לא מבינים את זה. השם מרחם, מי אוכל בחוץ? אחד שאין לו מה לאכול בבית? חתול אוכל בחוץ. חברים, לא נעים לדבר על זה, אבל צריך לדבר על זה. צריך לומר את זה, וזה עצוב, עצוב. אל עכשיו תהיה צדיק, זה עצוב. סיפרה לי אישה חילונית, היום ברוך השם היא כבר חזרה בתשובה. היא אומרת שהייתה הולכת בכוונה לרופא נשים. ובלי סתם, השם מרחם, נו. בקיצור, תדעו לכם, זה יצר הרע, השם ירחם. בואו נתקדם. יהודי שואל, יש היום כבר למצב הרבה יותר טוב, גם בולים, גם העטפות, יש עליהם מדבקה, מרודים את הסרט, ונכון רב אליהו, שכבודו שם כסף במעטפה, אתה מוריד את זה וזהו, אבל פעם, מה היה? צריך לשים את הלשון, מכילה, על המעטפה, או על הבול. אתה זוכר? על הדבק, היינו שמים לשון, האם מותר או יש בזה בעיה של איסור? יש הרב בלסקי מראשי רבני OU עליו השלום, הוא כותב מראשי, הוא מבין גדול בכשרות, הוא אומר שמה שהוא נדיר למצוא טרפות בדבק הזה ששמים את הלשון. בפסח יש לי בעיה של עמילן חיטה, אבל בשאר ימות השנה רוצה לשים לשון, שישים לשון. אין בעיה בדבר הזה ומותר. הלאה. גרונות הודו. יהודי קיבל גרונות הודו, רבנות מהדרין, לא בדץ. תמיד הוא אוכל בדץ, אמרתי לו, אתה יכול. הוא אמר לי, אבל זה לא בדץ. הודו, יש לו הרבה פחות בעיות. בהודו, צומת הגידין שלו הרבה פחות מצוי שיהיו קרועים. הוא חזק, ולכן אני לא אומר, אדם שקונה גרונות הודו, לכתחילה תקנה בדץ, תקנה מחפו, תקנה אתרה, תקנה הכל, אז זה בסדר. אבל אם קיבלת, אתה יכול להשתמש. מה? נכון, בתדירות שחיטה, בבדיקות הסכינים, אבל זה לא מה שבעייתי, בגדול. מה ראית? עוף הכפר. כן. זה בסדר, אבל אני יודע. תקנה בדת. צדיק, הבנתי, תקנה בדת. השבוע התקשר ליהודים מיהוד, הוא אומר, עוף הכפר חתם סופר. בדת חתם סופר. בדת חתם סופר עוף הכפר. אני אגיד לך את האמת, שמעתי דברים טובים, אבל אני הייתי לוקח את הבדצים שאנחנו מכירים יותר. האם בסלק... לא משנה. 70 שקל. אז זה צריך להדליק נורה אדומה, אבל בסדר. סלק! סלק! מה? יש לנו מסורת. אין בעיה. אין בעיה, כן. כמו אתמול יהודי מנתיבות, שואל אותי, אומר לי, תשמע, האם אני, יש לי להפריש תרומות ומעשרות, אבל נתיבות זה נראה לי מחוץ לגבולות ארץ ישראל. מכילה, מכילה. נתיבות זה ארץ ישראל, ואתה צריך להפריש תרומות ומעשרות עם ברכה, ואת תהיה צדיק. באלת, נו, בערבה הדרומית, נו. אבל מה פתאום? מה פתאום? נתיבות זה שייך פה. בעזה, משהו אחר אולי, אבל... בגדול מה שאנחנו עושים זה תרומה אחוז, אחוז אחד, קצת יותר מאחוז, לא, אחוז. חתיכה, אחוז ממה, בכל הקרטונים? רבותיי, סלק, די, די, נו, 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 סלק. גוי שואל, אני אומר גוי, משגיח שואל, האם הוא יכול לתת לגוי לבשל סלק?
סלק עולה על שולחן מלאכים, כן, כל חתונה כן, אבל האם הוא נאכל חי? כן. היום יותר ויותר סלק בסלטים נאכל חי. סלק מגורד, סלק חתוך או נאכל חי. עזוב, אתה מדבר על חתונות. בכל ברמה, אתמול דיברתי על זה בצופיוף, פרסום, עושים נופש חנוכה, הנה אולי אליהו ייקח אותנו לדובאי, לוקחים אותנו לאחר ג'נדם בדובאי. האם, והם אומרים בקשרות הרב מחפוד, רבותיי, בקשרות הרב מחפוד הבשרים, זה כן, תקשר אליי אחד משם, אבל... לבוא ולהגיד שזה קשרות, זה נשמע שהרמחפו נמצא במטבח. זה נשמע שהרמחפו נמצא במטבח בדובאי, לא. בדובאי מדובר בבתי מלונות של 8,000 חדר, שתבינו את העוצמה. מטבחים ענקים, הכל נבלות וטרפות. סיפר. הם אומרים שהחלב שנמצא בגלידות ובבו ובשם, הכל חלב נעקה מעורב בזה. חלב גוי. אה? הם ערבים מוסלמים. לא חזיר, חלב נעקה. אתה לא שומע, חלב נעקה. חלב גמלה הוא אומר, נעקה קוראים לה. בכל אופן, החלב הזה הם מערבבים. על מי אתה סומך? אם יש לך משגיח צמוד, אם יש לך רב צמוד שעושה הכשרה מהתחלה עד הסוף, והמקפיאים נעולים אצל המשגיח המפתח, והמטבחים אין יוצא ואין בא, כולי איי ואלוואי ואלוואי. אבל רבותיי, אל תרוצו, אני לא מבין מה יש לחפש, מה יש לראות. כאילו לא ראו עולם, כאילו גילו את אמריקה. חברים, חברים, תיזהרו. תיזהרו, אני אומר שוב, תיזהרו. חוץ ממה שיש שם מלחמת עולם על הכשרות, על זה שמעתי מלחמת עולם, מי ייתן, מה ייתן. בסדר גמור. אם הוא מביא איתו קטרינג, ארוז, חבילות, אין לי שום בעיה. בסדר גמור. הלאה. מצוין. סולת. סולת חייב בדיקה. איך בודקים סולת? מעניין, כבר שתי נשים שאלו את זה. סולת צריך, כמו שבודקים אורז, על גבי משטח, לעמוד ולהסתכל ולבדוק ולברור את הסולת מחרקים. אם אפשר לקנות סולת בוואקום, מצוין, עדיף. אבל חובה כן לבדוק. משגיח שואל, מה? מצוין, אבל כן לבדוק, לא הרבה זמן במקרה. משגיח בית מלון, צולל להם כבד בתנור. עכשיו, כל הדם של הכבד נוטף לתוך תבנית, תבנית מיוחדת שמקבלת את הדם. הגיע ערבי, עובד שם, השתמש בתבנית שמקבלת את הדם, שם בפנים עופות ושם בתנור. התבנית טרפה. התבנית טרפה, וצר לי חברים, אמרתי לו את כל העופות לפח. למה? כי העופות התבשלו בתבנית טרפה. אתה לא יכול. התבנית בלעה דם של הכבד. ועכשיו אתה בא ומבשל שם דברים אחרים. צדיק, אתה חייב, אי אפשר להתיר את זה. אני גם לא רציתי להתיר את זה עוד סיבה. בגלל... ללמד אותם לקח. אמרתי, הסברתי לו את זה. אמרתי, אתה המשגיח של המלון? אומר לי, כן, אתה תלמד אותם לקח. שיש הנחיות, ואחרת זה הולך, לא הולך לפח. דבר אחרון, דיברנו על זה לא פעם ולא פעמיים, יש, האמריקאים, OU, יש להם כזה דבר שנקרא פרינגלס. פרינגלס הזה זה כמו סוג של תפוח אדמה, זה מעובד, חתכו אותו, ועשו ממנו כמו חטיף כזה. האם יש בו בישולי גויים? יש אחד, קוראים לו, מראשי בית יוסף, קוראים לו בן עזרא. הוא האחראי שמע מכילה, הוא הפחיד את כולם, הפיץ בכל מיני, יש להם את הטלפונים החכמים, בכל הרשתות שיש בישולי גויים. רבותיי,
אין בזה בישול לגויים. זה חטיף, זה לא לשולחן מלכים, ושלא יספר סיפורים, שיספר סיפורים למי שלא יודע, לא לנו. אין בזה בישול לגויים, ואתמול דיברתי על זה ברמלה בציבור, סתם הפחידו אותם, אין בישול לגויים, וה-OU כל... לא, אני אדבר על החטיף הזה. פרינגלס, הפרווה, ויש שם את כל מיני חומרי טעם, ודיברתי עם ה-OU, הכל מהדרין, וזה בסדר גמור. וגם אולי שיבדוק אם הם רצו לקבל בדת בית יוסף והם לא הסכימו, שישאל את זה, אני לא רוצה לדבר יותר מזה. בואו נעצור פה. טוב, נדבר משהו על הפרשת שבוע ברשותכם. אני רוצה, נכון, דיברו איתכם הרבה, אבל זה שייך לשבוע שעבר, אבל זה גם השבוע. זה כל הזמן, זה כל החיים, זה לא שבת מסוימת. לא פעם, זה לא בושה וזה בריא, שיש ויכוחים בין בעל לאישה. יש ויכוחים בין אבא לבן, בין בת לאימא וכל כיוצא בזה. הרבה פעמים אתה מאיר לבן אדם בבית הכנסת, זה יכול להיות הגבאי, זה יכול להיות אדם שיושב לידך, הוא לא מקבל אטום, אין עם מי לדבר. מוריי ורבותיי, מילה אחת אתה יכול להפוך את הכל, ואתה יכול להוציא את מה שאתה רוצה. ומהו? מילה טובה. אם אתה פותח... אדם לא אוהב לקבל ביקורת. כשאתה אומר לבן אדם ביקורת, במילים אחרות, אתה מושלם ואני לא מושלם. כשאתה אומר לי, למה זה הפוך? אתה בסדר ואני הבעייתי. לא, אתה הבעייתי. אני, אמא שלי, אמא שלך וכו'. רבותיי, זה טעות אופטית להתחיל ככה להעיר הערה בעין. אתה רוצה להעיר בעין? תתחיל להערה באלף. איזה יופי, השתבח שמו, איך הצדיקה, איך לא מתאים, חבל שזה וזה. אז קודם כל אמרת שאני צדיקה, זה כבר טוב, אז זה בסדר. עכשיו מה אתה רוצה? בעיה א' ב' אני אשנה, אני אתקן. אם אתה מגיע במילת פרגון, במילה טובה, תדעו לכם, זה מחולל פלאים, זה לפקיד בבנק, וזה יכול להיות לכל אחד ואחד, תתחיל עם מילה טובה, אתה קנית אותו. אתה יכול לומר מה שאתה רוצה, ולא תאמינו, לשוטר. לשוטר. סיפר לי חבר, הוא אומר, עצר אותו. אמר לו, למה אתה בלי חגורה? אמר לו, אתה צודק. אדוני השוטר, לא נעים לי, אתה עושה את מלאכתך נאמנה, ואני רואה שאתה אדם אמין, ואין לך עניין. אתה צודק, תיתן לי דוח. אני לא בסדר, אני לא עשיתי בסדר. אתה רואים שאתה אמיתי, רואים שאתה כנה. זה רק לו כל מיני כאלה מילים. בדק לו במחשב, אמר לו, טוב, אני רואה שלא עשית עבירות תנועה הרבה סע. רבותיי, זה לא עבירות תנועה. אם היה רוצה רס מננה, היה נותן לך דוח. אבל ברגע, וזה אחד אצלנו בבית הכנסת, עצרה אותו שוטר, הוא אומר, למי את בכלל? יש בורא לעולם. קיבל שלילה ל-30 יום עם התחצפות לשוטרת. אמרתי לו, בשביל מה? בשביל מה? זה לא חכם. אתה יכול להשיג הכל? תיתן מילה טובה בבית, במשפחה. אל עכשיו תתחיל לחפש לתת מילות טובות לשכנה או לפקידה. לא ביקשתי את זה. אבל תיתן מילה טובה. מגיע יעקב אבינו ואומר להם, אחי, מאין אתם? איפה אחים שלי? אתם מכירים את הסלנג, אחי, אח שלי, איך אני מגיע? הוא יעצור, יסביר לך, נשמה, כפרה, הכל טוב ויפה. אבל ברגע שאתה, היה בא אליהם יעקב, אומר להם, עוד היום גדול, לכו, ראו השקועים, למה מי אתה? היו מרביצים לו, אבל לא, הוא התחיל במילה טובה, פרגון, אתה קונה את הכל, תדעו לכם. יש לך הערה למורה, לבית ספר, למנהל, לתלמוד תורה, לרבה. איך אתה מלמד טוב? איך הילדים נהנים? איזה יופי! ואז אתה אומר לו, חבל, פה, שם, לא, אני אקבל על עצמי. תדעו לכם, זה בכל כל דבר. רבן גמליאל שלח את אבי עבדו ואמר לו, תקנה לי לשון, יש לשון משובחת ויש לשון רגיל. השאלה איך אתה מדבר בלשון. השאלה מה אתה עושה עם הלשון? מחיי מתים ב... מאמרו, מחיי מתים במאמרו, תדע לך, אתה יכול להחיות מת, אתה בא לבן אדם, אתה רואה אותו ככה,
תן לו מילה, איזה צדיק, מה שלומך, איך אתה מרגיש, תן לו מילה טובה. הוא מרגיש שאני לא לבד. הנה, מתעניינים בי, שואלים בשלומי, תן מילה טובה. הגמרא לא לחינם אומרת, המפייסו יותר מאדם שנותן צדקה. כי פייסת, לא נתתי לו שקל, אבל נתתי לו קומפלמנט. נתתי לו מילה טובה, נתתי לו עידוד, פרגון. כה תאמרון לאדוני לעשיו, השבת. כה אמר עבדך יעקב, איזה עבד? אבא, על מה אתה מדבר? אבא, אתה עבד? למי אתה עבד? הוא מכר לך את הבכורה, נראה לו תנוזר, זוג העיניים שלו נוציא. לא, תגידו לו שהוא אדוני, תגידו, לא לכסף. זה גם ראיתי אצל, שיבדל לחיים טובים אצל מור אבי. לפעמים הייתי רואה אותו, שלום הרב, הרב, אני אומר לו, אבא, מה רב, איזה רב? הוא אומר לי, תקשיב, לפרגן לבן אדם לא עולה כסף. תן לו מילה טובה. הרב, מה שלומכם הרב, איזה רב, לא יודע כרוך טוב. עם זקן ארוך, הרב, הרב, ברשותך, מתקשר לאברך, אני לא אשכח, הייתי בחור צעיר, מתקשר לאברך הביתה, כנראה לא יודע מה רצה את האברך, ענתה אשתו, שלום, אפשר לקבל את הרב? האם הפסוטה? מי זה? פנחסי. הוא הרב, אחד אחר אומר, אפשר לקבל את דוד, ומדבר הרב. לא, לא. קוטם אורון לאדוני, הוא אדוני, אני עבדו. תדעו לכם, תיקחו את זה, שווה מיליון דולר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות. רבה לנו את המצוות. אוי תתה. זכית. אבא יקר, זכית. אבא שלא יכול להביא. אבא שלא יכול להביא. בדיוק, החמאה. אבא שלא יכול להביא. יש עובדה שאפשר לאכול את זה עם דגים. חמאה, חמאה. אבא שלא. נכון? חמאה, חמאה. כן, אבל למה... הוא אומר חמאה לא חלבי, תעשי לי טובת הכי. לא, הולך מפה. מה זה? לא לאכול חלבי עם דגים, נכון? חמאה מותר, למה חמאה מותר? כי לא גזרו על חמאה. מה? לא גזרו על חמאה, מה קורה לך? נו באמת. רגע, עכשיו תראה, חתיכה הזו ששמתי עכשיו, זה נהיה חלבי? המחבת? מה? שמתי חתיכה שלוש של חמאה כזאת. נהיה חלבי? הוא עוד לפי האחרונים. תגיד לי, אתה רציני. אתה רציני. ודאי. תרגיד אותו עכשיו. עשה לי תורה. אני מותש. אתה עייף, הוא לא עייף. עייף, אני עייף. הוא לא. אמן, אמן, רפואה שלמה. אמן, רוח השם תנחנו בגן עדן. אמן. עייף מת. אתה עייף מת. עייף מת. אפילו מדבור כעריש.